שלום לכולם, היום זה דניאל והיום אני אראה לכם איך אפשר לחבר את הקונסולה שלכם, האקסבוקס. אפשר רק אקסבוקס, אי אפשר משהו יותר מאקסבוקס. אולי לחבר שלט של פלייסטיישן, אבל לא יותר מזה. אז אני אראה לכם איך אפשר להתקין, לעשות אקסבוקס ב-VR שלכם. דבר ראשון, תיכנסו לחנות של ה-VR ותרשמו פה תרשמו אקסבוקס. הנה אקסבוקס, תעשו זה ואחר כך זה מראה לכם את התוכנה הזאתי, זה של האקסבוקס. תיכנסו אליה, תתקינו אותה ותיכנסו אליה. אחר כך זה מראה לכם כזה. אז זה מראה לכם לחבר את השלט של האקסבוקס ל-VR, אבל אל תאשרו, תעשו ככה, כי הוא צריך להיות מחובר לאקסבוקס. אוקיי? אתם נכנסים לפה, לוחצים על זה, ואז יהיה לכם פה לעשות מייקרוסופט של האקסבוקס שלכם, ואז אתם צריכים להכניס את המשתמש שלכם ל-VR, את המשתמש האקסבוקס ל-VR. אחרי שעשיתם את זה, תעשו, הנה, אתם פה, צריך לבדוק שזה המשתמש שלכם, זה המשתמש שלי, ואז אתם לוחצים על זה, ואז משחק מרחוק. זה עדיין, אתם צריכים להגדיר משהו בזה, אז אל תלחצו על שום דבר. מי שזה, תסתכלו, אתם פה, תישארו פה ותסתכלו מה שאני עושה. אתם עכשיו, רגע, אני אתחבר לאקסבוקס, הנה, רגע, אל תבעלו, רגע, אני מתחבר לקונסולה שלך, הנה אני מחובר. לפני שאתם עושים את כל מה שאמרתי, תיכנסו באקסבוקס שלכם להגדרות, למכשירים וחיבורים, ואז לתוכנות מרחוק, זה, אוקיי? ותפעילו את זה שזה יהיה דלוק, ואז יהיה לכם אפליקציה כזאתי, תיכנסו אליה, ואז זה מראה לכם כזה, יופי, מחובר, הכל טוב. ואחר כך אני אעשה ככה, רגע, ואחר כך ב-VR אני אראה לכם, אתם פה, ואז אחרי שחיברתם הוא יכול להתחבר מרחוק, לחצים פה, ואז משחק מרחוק, לוחצים על זה, ואז זה יהיה לכם כזה מסך, לוחצים על על האקסבוקס שלכם, הנה זה מראה לי זמין, מופעל, מוכן למשחק, ורשום פה להתחבר. לוחצים על הקונסולה, יראה לכם כזה, ככה, אקסבוקס, זהו, התחברתם. ורק עכשיו אני אומר, זה לא יעבוד לכם עם הידיים, זה לא יעבוד, בגלל שזה לא המסך שב-VR, זה המסך שבאקסבוקס. זה לא יעבוד, אוקיי, זה לא עובד. אז בקיצור, זהו, זה אתם חיברתם כבר, זהו, אתם יכולים לשחק מה שבא לכם. ואני אראה לכם גם איך לחבר את השלט אקסבוקס לקונסולה. איזה קונסולה? לא לאקסבוקס, ל-VR. בואו אני אראה לכם. אתם נכנסים לפה, ואז לסטינגס, נכנסים להגדרות, לוחצים על בלוטוז, ואז לוחצים לחיצה ארוכה מעל הכפתור של רגע, אתם לוחצים פה, ואז איפה הכפתור בשלט של אקסבוקס,
אז מעל יש כזה כפתור כזה קטן ללחוץ עליו בשביל להתחבר. בואו נראה לכם. ובקיצור זה אמור לראות לכם פה אקסבוקס, משהו כזה. ואז אתם לוחצים על זה, אתם מתחברים, וזהו. והשלט שלכם מחובר. אני לא יודע, איכשהו זה לא מתחבר לי. בואו ניכנס לאקסבוקס. אם אתם רוצים לחבר את השלט שלכם ל-VR, תלחצו פה, זה Open Bluetooth Settings, זה לפתוח את ההגדרות שלכם בבלוטות'. אתם לוחצים פה משחק מרחוק, לוחצים על הקונסולה שלכם, נכנסים למצב משחק ב-VR, לוחצים פה, לוחצים על זה, ואז אתם במסך של זה של אקסבוקס. זהו. ועכשיו אתם יכולים לשחק מה שבא לכם. פורטנייט, מיינקראפט, NBA, 2K, לא NBA, סליחה, פיפה, בוספוג, ספייס ג'ם, איזה משחק שיש לכם על הקונסולה. אוקיי? איזה משחק שיש לכם על הקונסולה, אז אתם יכולים לשחק פה. אוקיי? אז מקווה שעזרתי לכם. ואם אתם רוצים גם כמוני לשחק עם הידיים, זה לא יעבוד לכם בגורילה טאג בכמה משחקים, זה יעבוד אולי באיזשהו משחק. אני אראה לכם, סתכלו. זה בוקסים, אוקיי? זה, הנה, קוראים לזה, בזה אתם תצליחו לשחק עם הידיים. רובלוקס לא תצליחו, גם זה לא תצליחו, גם זה, בקיצור, יש הרבה משחקים שלא תצליחו, אבל אני כבר אומר לכם מראש שהמשחק הזה חינם, ואפשר לשחק בו רק עם הידיים. אוקיי? ואני אראה לכם איך אפשר לשחק עם הידיים. רגע, בואו נזיז את השלט בצד. בואו אני אראה לכם. אתם נכנסים ל-settings, להגדרות. בקיצור נכנסים. ואז זה יראה לכם מסך כזה. אל תיכנסו לבלוטות', תיכנסו לפה. לזה. תיכנסו לזה. ואז הכי למעלה, אם אין לכם את זה צריך להיות דלוק. אם אני אכבה את זה, הידיים שלי עכשיו ייפלו פשוט. אבל אני לא עושה את זה כי אחר כך אין לי מה להשתלט, אין לי כוח לקום עכשיו. אז תלחצו הכי למעלה, זה יעבוד לכם 100%, אוקיי? וזהו, אתם יכולים לעשות עם הידיים, סליחה על זה, אתם יכולים לעשות עם הידיים, וזהו. מקווה שעזרתי לכם, יאללה ביי.